אני קיים הרבה זמן. קוראים לי ג'ק פרוסט. אני אוהב לעשות הכל לבד. הנה זה בא! בלי חוקים, בלי אחריות. זה טוב כמו שזה נשמע. שלום חבר. עבר הרבה זמן. הסופה של 64 נדמה לי. חג הפסחא, זוכר? אתה לא כועס על זה עדיין, נכון? כן, אבל זה לא קשור לזה. חבר'ה. היי! הנה הוא, ג'ק פרוסט. סנטה? וואו. אני מקווה שהייטים טיפלו בך. כן, זה כיף להיות תקוע בשק ולעוף מדלתות מחושפות. טוב. זה היה הרעיון שלי. ארבעת הגדולים, כולם ביחד. סנטה קלאוס, כפיית השיניים, סנדמן, והנה הקנגורו. אתה צוחק? אני ארנב. זה העבודה שלנו להגן על הילדים של העולם. עכשיו עומד בפנינו איום גדול יותר מתמיד. איזה חלום מקסים. מה יותר חזק? הפחד. תעזור לנו. למה אני? יש משהו מאוד מיוחד בתוכך. לא נוכל לעשות את זה בלעדיך. נזוז! סנדי? סנדי, תתעורר! לא תוכל להמיס פחד, ג'ק. אני לא מפחד מכלום. אנחנו ביחד. אתה תיקח את אלה משמאל ואני את אלה מימין? תרימו כנפיים ואל תיקחו שבויים. קדימה! יוצאים לדרך! מה, אני מקבל עונש? אין מתנות לשובבים.